היי הדסי. אז את מטופלת אצל שרונה בעצם כבר כמה שנים טובות. אני קונה ממנה מוצרים מאז ומעולם, אבל מאז שיצא ליין המוצרים שלה, וואו, תקשיבו איזה דבר. אתם לא מתארים לעצמכם. יש פה את הטיפות, הטיפות נגד פטרת, שהן פשוט מצילות אותי כל פעם מחדש. זה דבר ראשון. דבר שני זה הסבון. הסבון הטיפולי, שהוא פשוט, הוא מוצלח, הוא גורם להרגשה, מחדש את האור בכף הרגל בצורה מהממת, ממליצה עליו בחום. ודבר שלישי שיש פה, זה הקרם נגד הפטרת לא מצליחה להוציא אותו כל כך רגע. הקרם נגד הפטרת של האור, שתקשיבו, זה פשוט, אין דברים כאלה, הוא חידש לי את כף הרגל, באמת, אני לא סתם ממליצה על המוצרים, כי אם לא הייתי חובה אותם בעצמי באופן אישי. אז אני ממליצה בחום לכל מי שמעוניין, רוצו לשרונה. פשוט אין דברים כאלה. ותודה.